נגיד ספר, מישהו סיפר על זה פשוט לאחרונה, נגיד ספר, איך להשיג חברים, או איך לרכוש חברים, או משהו כזה, אוקיי? השפעה, לרכוש השפעה. לא, מדבר על חברים. זה היה ספר, ספציפי. השפעה, לא, לא, מדבר על חברים. אז מה לדעתך, נגיד, היה כתוב בספר, איך לרכוש חברים? מה יכלו לכתוב בכזה ספר? מה? גישה, איך לגשת, איך לתור תקשורת עם אותה חברים. אבל מה היה כתוב, נגיד? לא, אם אתה רוצה לגרום לאנשים להיות חברים שלך, איך תגרום לאנשים להיות חברים שלך? איך תגרום לאנשים לאהוב אותך? אז מה היה כתוב? מה היה כתוב בגדול? יש, אז אני אתן לכם את הדוגמה. לא, אני אתן לכם את הדוגמה. אירוח. אה? אירוח, מפגשים. לא, בסדר, אבל היה משהו בגישה. מה שאתה אומר, הנה, דוגמה, נגיד, תארח אותם, תפגוש אותם. נגיד, אז מה שנגיד, כתוב שם לדוגמה, זה נגיד, תסתכל דרך העיניים שלהם, תנסה להתחבר לעולם שלהם, תגרום להם להרגיש שהם בעלי ערך. תזדה איתם, פחות או יותר. חשובים, תזדה איתם וכו' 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 וכו'. אבל מה הבעיה בעצות האלה? מה הבעיה בעצות האלה? שהם חצי נכונות. ולמה הם חצי נכונות? כי מה שהיה באותו מקרה ספציפי, קודם כל, איך נכתב הספר? בוא נסביר את ההיגיון של כתיבת הספר. ההיגיון של כתיבת הספר היא כזאת. היה בן אדם שחשב רק על עצמו. שלא היה אכפת לו מאחרים, שראה את העולם רק דרך נקודת המבט של עצמו, של עצמו, שכל הזמן רצה לקבל ולא מוכן לתת, ואז הוא לא היה לו חברים, ואז אמרו לו, אתה רוצה שיהיה לך חברים? תעשה את ההפך. ואז הוא עושה את ההפך ונהיה לו חברים. אז הוא כתב ספר, הלך לעשות שיהיה לך חברים. אבל מה הבעיה בזה? הבעיה היא שיש אנשים לדוגמה שהם עושים מראש כבר את ההפך וזה לא עובד להם. מה הכוונה? הכוונה היא שאם אתה תתעסק רק בלתת ולא בלקבל, אם אתה תתעסק רק בלארח אצלך אנשים, רק בפוג משם, גם אז אנשים לא יהיו חברים שלך. כי זה אין לזה איזון. למה? למה? כי אז הם רואים אותך כמחויב ולא כאפשרי. יש בעיקרון לקבל ולתת. מה? אם אתה רוצה שאנשים יהיו חברים שלך, זה מאוד פשוט לעשות את זה. מה הם רוצים? להרגיש טוב. מה הם הכי אוהבים? להרגיש טוב. מה הם יכולים בלילה להרגיש טוב? מה הם לא רוצים להרגיש רע? אם במוח שלהם המילה, השם שלך והמילה טוב יתחברו ביחד, הם ירצו להיות חברים שלך. זה כל הסיפור. אלא מה? אז לכאורה, מה הבעיה? תעשה להם כמה שיותר טוב. תעשה להם כמה שיותר טוב, ואז הם יהיו חברים שלך. אבל איפה פה הבעיה? רגע, שנייה. אבל איפה פה הבעיה? איפה פה הבעיה? אז איפה פה הבעיה? איך תעשה להם טוב? תשאל אותו, מה אתה רוצה? לך תקנה לו. עשית לו טוב. כל פעם שהוא ירצה להרגיש טוב, הוא יחשוב עליך. תהפוך לרצות אותו. נו, אז למה זה בעיה? אתה מרצה אותו ואז אתה מטל את עצמך כלפי. אז מה, אבל הוא יהיה חבר שלך. לא, בהנחה, מה שחשוב לך שהוא יהיה חבר שלך. לא אכפת לך משום דבר מעבר, לא אכפת לך לסבול למען זה, לא אכפת לך משום דבר. נניח שאתה אומר, אין לי בעיה, לא אכפת לי לסבול, אני רוצה לגרום לו לאהוב אותי. וזה עובד? מה עובד? נניח שאתה רוצה לגרום למישהו לאהוב אותך נקודה. אתה אומר, אני מוכן לשלם כל מחיר בשביל שהוא יאהב אותי. לכאורה, מה הוא רוצה? להרגיש טוב, מה זה טוב? שהרצון שלך מתמלא, לך תמלא לו את הרצון. והוא יאהב אותך. כדוגם, להרגיש טוב. נכון? עכשיו, אבל זה לא יעבוד. למה זה לא יעבוד? לא יעבוד? לא. כי אז... מה? לא יעבוד, זה נכון לצד ההגדרה. יפה. עכשיו תסביר למה זה לא נכון. למה זה לא נכון? מצד ההגדרה זה נכון. טוב, הוא אומר שזה נכון מצד ההגדרה, הלאה. אני אומר שזה לא נכון. מה לא נכון? לכאורה, בן אדם רוצה להרגיש טוב? מה זה טוב? שהרצון שלך מתמלא? אתה רוצה שאתה רוצה לגרום לו לאהוב אותך? הוא אוהב את הטוב. תגרום לו להרגיש טוב, הוא יאהב אותך. נכון? לכאורה, נשמע טענה. הנה, לוגית. כן. יש פה קשר לוגי. חלק מהמשפטים שאמרתי היו נכונים מצד ההגדרה, וחלק היו מניפולטיביים. יפה, איפה פה המניפולציה? איפה פה הקשר הלוגי? למה אם אתה תגיד לבן אדם, תקום בבוקר, תשאל אותו מה אתה רוצה ותביא לו? לכאורה, עשית לו טוב. למה זה לא אומר בהכרח שהוא יאהב אותך? בן אדם רוצה שתי דברים אפילו, הוא רוצה גם את ההפך של ההדרך. בהנחה שאתה מביא לו גם את ההפך. אין בעיה, הוא אומר, תראה, בן אדם רוצה גם את ההפך, כל מה שתביא לו הוא לא יהיה מרוצה. נניח, בבית מסוים מה שאתה אומר זה נכון, ויש לזה עוד עומק, כי יכול להיות שאתה תביא לו את כל מה שהוא רוצה, ואז הוא יתלונן עליך, למה לבית לו גם את ההפך? גם זה יכול להיות. אבל בוא נניח שאתה מביא לו גם את ההפך. בוא נניח שאתה מביא לו את כל מה שהוא רוצה, מה הוא רוצה, ואתה לא. עדיין, למה שהוא יאהב אותך? למה יכול להיות שדווקא בגלל זה הוא לא יאהב אותך? ואיזשהו מבין אולי אתה מבטל אותו בקטע של...
שהוא הולך למנות בעצמו את החסר שלו, במקום זה אתה... בוא נניח שאתה לא מבטל את החסר, וכשהוא רוצה, אתה עושה את זה במינון הנכון, שלפעמים זה ממנו, לפעמים זה ממך, לפעמים שלא אוכל לו. אם אתה נותן לו גם לתת, זה יוצא את שוויון. ולא, אבל זה עושה לו רע שהוא נותן. לא, אבל זה עושה לו רע שהוא נותן. אין בעיה, אז אתה גם נותן לו לתת. אבל זהו, אני מרגיש... נו, מה? מה אתה יותר יכול לעשות? אז זה מה שאני שואל, לא, לא רק מה אתה יכול לעשות, אני אומר לך שזה לא יעבוד בכלל. למה לא? אז זה מה שאני שואל אותך, למה שזה לא יעבוד? זה מה שאני שואל אותך, למה שזה לא יעבוד? לדעתי זה יעבוד. אני מבין שזה לפי דעתך זה יעבוד, עכשיו אני שואל למה שזה לא יעבוד. אתה חושב שזה יעבוד? לפעמים אתה נותן לבן אדם, לפעמים אתה מבקש ממנו. לא, אבל למה אני מבקש ממנו? מה פתאום שאת מבקש ממנו? תראה לו שאתה אוהב אותו בלי תנאים, מה אתה מבקש ממנו? ואז יוצא... מה, אתה אוהב אותו בלי תנאים? תראה לו שהוא... זה יוצא כשאתה מבקש ממנו, אז זה יוצא... ולמה ליצור את זה אבל? אבל למה ליצור את זה? למה ליצור את זה? אבל זה מנמיך אותו, אתה מחליש אותו, אתה מבקש ממנו, אתה רוצה משהו בתמורה לזה שאתה נותן לו. אתה גם מרגיש פחות טוב. לא. אני לא מרגיש יותר טוב, כי אני רוצה גם לתת. אין בעיה, אז תיתן לו לתת, אוקיי? ואני אומר, זה עדיין לא יעבוד. כן, יעבוד. אוקיי, אז אני אומר שלא, אתה אומר שזה יעבוד. אתה אומר שזה יעבוד. כן. אני אומר שלא. אולי רוצה להרגיש שהוא הרוויח את זה. אולי הוא רוצה להרגיש שהוא הרוויח את זה. אין בעיה, תגרום לו להרגיש שהוא הרוויח את זה, זה עדיין לא יעבוד. בוא יעבוד. איזה רמה טוב, השאלה, על איזה רמה טוב אנחנו מדברים? על הרמה טוב הכי גבוה. כי אם הוא מחפש את הטוב הכי גבוה, זה טוב עצמי. יש פה שכל בדבר, ואני מסביר אותו. כל דבר, מה אתה רוצה להגיד? שאם אני אעשה לו רק טוב, בסופו של דבר לא יהיה לו את ה... הוא לא יבין מה זה הטוב. הוא יאבד את התחושה של הטוב. אני אהפוך להיות מחויב, אני מדבר בשפה הזאת, ואז... ואז לא יהיה לו, כאילו לא נותן לו כלום בעצם. מה שהוא אומר, זה נכון. אני אסביר לכם משהו. התרכזו טוב טוב. התרכזו טוב טוב. אם אתה שואל את עצמך, איך אני יכול לגרום למישהו להרגיש טוב? תשובה, מה זה להרגיש טוב? למלא את רצונו מתמלא. אתה רוצה לי לגרום לו להרגיש טוב? תמלא את רצונו. ככל שתמלא יותר את רצונו, כך הוא ירגיש יותר טוב. כי זה נכון מצד ההגדרה. להרגיש טוב שהרצון מתמלא, תמלא את רצונו, ירגיש טוב, תמלא יותר את רצונו, ירגיש יותר טוב. בהנחה שאפשר להרגיש טוב ושטוב זה רצונו מתמלא. אבל המעבר מכאן ליואב אותי, זה כבר לא מחויב. כי כדי שהוא יאהב אותך, הוא גם צריך לחשוב שהטוב שלו תלוי בך. עכשיו, איזה דברים בחיי היום-יום אתה מאוד תלוי בהם ואתה לא אוהב אותם? כסף, אתה אוהב אותו? אתה לא אוהב כסף? הוא אמצעי למשהו אחר. אוקיי, אתה לא אוהב אותו תמיד, אתה מוכן להתכופף עבורו? להרים אותו מהרצפה? אוקיי, אתה רואה כסף נופל לרצפה, אתה מרים אותו, נכון? אתה אמר שלא יחב לו. שים אותו בכיס, שלא יקבל מכה. שלא יפצע, שלא יישרף, שלא יישפך עליו מים. שם אותו בכספת, אתה שם אותו בכספת, הכל. אתה אוהב אותו, נכון? למה? כי הוא מביא לך תועלת, נכון? יפה, אבל יש דברים בחיים שמביאים לך יותר תועלת מכסף, אתה לא אוהב אותם. מה לדוגמה? איזה דברים בחיים מביאים לך הרבה יותר תועלת מכסף לדוגמה, ואתה לא אוהב אותם? איזה דברים? עצמך נגיד, שנאה עצמית נגיד. איזה דברים בחיים מביאים לך הרבה יותר תועלת ואתה לא אוהב אותם? לדוגמה, אוויר, מזון, מים, חשמל, כל הדברים האלה, זה דברים שמביאים לך הרבה יותר תועלת מכסף, נגיד, ואתה לא אוהב אותם. כמו כסף, בדיוק. לא נכון. אני אסביר לך, אתה בא הביתה, אומרים לך, יש הפסקת חשמל. אם תביא 100 שקל, לא תהיה הפסקת חשמל. אתה מביא 100 שקל? כן. מביא. זאת אומרת, מה אתה חשוב לך? חשמל. אתה עכשיו נשאל שאלה אחרת. אתה בא הביתה, אתה רואה 100 שקל מונח ליד הדלת, אתה שמח? שמח. אתה בא הביתה, אתה רואה חשמל לבית, אתה שמח? שמח ועצוב, אני צריך לשלם אותו. לא, רגע, לא, שנייה. אתה בא הביתה, אתה רואה שיש הפסקת חשמל, אומר לך, תביא 100 שקל, מחזירים לך את כל החשמל לעבוד. אתה מביא את 100 שקל, כן. זאת אומרת, מה חשוב לך יותר? חשמל.
יפה, כשאתה בא הביתה, אתה רואה 100 שקל מונח ליד הרצפה, כתוב מתנה מאנונימית. אתה שמח? כן. הלכת בדרך לבית, מצאת, אתה שמח? כן. באת הביתה, מצאת שיש אור בבית, חשמל, וזה משמח אותך? לא. למה לא? כי אין לך את החיסרון של זה. אין לך את החיסרון. יפה. לדוגמה, אוויר. אומרים לך, תקשיב, מחר נגמר האוויר. תן מיליון מה שיש לך ותתחייב גם על העתיד, אתה מקבל אוויר. אתה מתחייב? מתחייב, בלי זה, מה אני צריך את הכסף? אין לי אוויר, נכון? יפה. אתה הולך ברחוב, אתה מוצא 100,000 שקל, אתה שמח? כן. אתה נושם אוויר, אתה שמח? לא, איך יכול להיות? אבל אוויר יותר חשוב מכסף, אז איך אתה לא שמח מהאוויר? מה נותן לך יותר תועלת? האוויר שאתה נושם או הכסף? האוויר? אז איך יכול להיות שאתה אוהב יותר את הכסף מהאוויר? אתה מחויב, אבל זה כן אותו דבר. לא. מה אותו דבר? כי האוויר אין לך את האפשרות שלא יהיה לך אותו. אז אתה לא מעריך את מה שאין לך אפשרות שלא יהיה. מה גורם לך להרגיש יותר טוב, אוויר או כסף? אוויר. אבל ממה אתה חווה יותר שאתה מרגיש יותר טוב? את הכסף. למה? כי הכסף יש אפשרות שלא יהיה לך. האוויר אין אפשרות שלא יהיה לך. זאת אומרת, מה הכוונה? הכוונה היא שאם אתה תיתן למישהו תחושה שאתה נותן לו ונותן לו ונותן לו ונותן לו ונותן לו, נכון שזה יגרום להרגיש טוב, אבל הוא לא יאהב אותך. כדי לאהוב אותך, כדי לחוש כלפיך אהבה, הוא גם צריך לחשוב שזה לא ברור מאליו שתיתן לו. כי אם אתה נותן לו ונותן ונותן, הוא מתרגל, ואז אותך הוא רואה כמחויב, אז מה שיקרה בדרך כלל, שהוא גם מתלונן למה לא נתת לו מספיק, הוא יגיד איזה קמצן אתה, למה לא נתת מספיק, אתה בכלל היית צריך לתת לי יותר. אם אתה תרגיל מישהו, אם אתה תרגיל מישהו שאתה נותן לו, אם אתה תרגיל מישהו שאתה נותן לו, והוא יחשוב שאתה חייב עד כדי כך, שאפילו תגרום לו לחשוב שאתה חייב לתת לו, הוא ירגיש מזירה שלא נתת לו יותר. הוא יגיד, רגע, באיזה זכות הוא לא נותן לי? והיית צריך לתת לי יותר. הוא לא יעריך את מלוא, כשהוא לא יעריך את מה שנתת, הוא עוד יתלונן על זה שלא נתת לו יותר. לדוגמה. עכשיו, מה שאמרת, האם זה נכון? זה נכון. עכשיו, האם מי שיכתוב ספר על איך לגרום לאנשים להיות חברים שלך, יציין את הפרט הזה, תקשיב, גם תיתן לו, אבל תיתן לו תחושה שאתה לא חייב לתת לו. אל תיתן לו יותר מדי. כשאתה רואה שהוא רוצה משהו, אל תיתן לו את זה, אבל עדיין תיתן לו, כדי שהוא יאהב אותך, אבל לא רק תיתן לו, כדי שלא יהיה מצב שהוא יראה אותך שזה ברור מאליו. יש ספרי עצות שהם כן מדברים בשפה הזאת, הם כן נותנים את המימד הזה. יש ספרי עצות שהם מדברים במימד הזה, נכון, אבל, איפה אבל? איפה עדיין, אני מנסה להעביר מסר ספציפי, אני מנסה להעביר מסר שאומר שבעיקרון המשחק הוא זז בין, הוא נמצא על שני ההפכים. כדי להשיג מטרה, אתה צריך לעשות את שני ההפכים שלה. זאת אומרת, כל דבר בעולם, אם אתה תעשה רק אותו, הוא לא יעבוד לך. כל דבר בעולם, אלא אם כן נגיד, אתה מגדיר, אני רוצה לצאת מהמשחק. לצאת מהמשחק, קח צד לך עד הסוף הגעת, כי הגדרה של לצאת מהמשחק זה להגיע עד הסוף. אבל שזה בהקשר של הספר להיות אלוהים, בהנחה שאתה רוצה לצאת החוצה, קח משהו, סע לך עד הסוף הגעת. כי זאת ההגדרה. אבל בהנחה שאתה רוצה להישאר בתוך המשחק, כל, אתה אין עצה שאם תעשה רק אותה שזה יעבוד לך. אתה תמיד צריך לעשות את הדבר וגם את ההפך שלו. וזה הסיפור. עכשיו, למה זה לא, למה הרעיון, למה הרעיון הספציפי הזה לא בא לידי ביטוי הרבה בספרים, או בעצות, או במדריכים וכו' וכו'? כי בדרך כלל מה שקורה זה כזה דבר, יש התנהגות נורמטיבית, ואחד מוסיף משהו, ואז הוא משיג אותו, אז הוא אומר, צריך לעשות ככה. יש מחויבים בקיצור. מה? יש מחויבים שכולם מסכימים עליהם. לא, עוד פעם, יש את הנורמה המתנהגים, אחד עושה משהו ואז הוא מצליח, הוא אומר, תעשה ככה, נגיד. נותן דוגמה, נגיד נגיד אומרים לך, אתה רוצה להשיג יותר כסף, נגיד, תחלום על כסף, תרוויח אותו. מה האמת? שאם אתה תחלום יותר על כסף, יש יותר סיכוי שיהיה לך כסף, אבל אם אתה רק תחלום על כסף, גם לא יהיה לך כסף, למה כסף אתה תסנה את הכסף, לדוגמה. אם אתה כל הזמן תחשוב על איך לעשות כסף, אתה כבר תסנה אותו, ואז אתה לא תרצה להרוויח, ואז לא יהיה לך שום מילה להשיג אותו. לדוגמה, זה בדיוק בהפוך על הפוך. עכשיו, הרעיון הוא שקודם כל, אם אתה לומד את מה שאני מסביר פה, אז אתה כבר מראש יודע את זה ששום דבר בקצה שלו לא יעבוד. כמו נגיד הסיפור עם הבחורה, מה שדיברנו קודם. אם אתה תגרום לה להרגיש שזה לא משנה, יותר מדי, אז היא גם לא תרצה לדבר איתך. נגיד, יש את כל הדברים האלה. עכשיו, אוקיי, עכשיו בוא נלך עוד אחד לעומק, משהו יותר מתוחכם. נגיד שאתה רוצה שמישהו יהיה חבר שלך, אז מה הבן אדם רוצה יותר מכל? להרגיש טוב, נכון? אז מה אמרנו? תגרום לו להרגיש טוב, אבל תגרום לו להבין שזה לא ברור מאליו שתגרום לו להרגיש טוב, נכון?
ואז הוא יעריך את זה שאתה גורם להרגיש טוב, ואז הוא יבין, אם אני לא עושה, אם הוא לא יהיה חבר שלו, כאילו, הוא יאהב את זה שאתה אוהב אותו, כי הוא לא יבין, הוא יבין, זה לא ברור מאליו. עכשיו, מה החיסרון בהיצעה הזאת? החיסרון לכאורה, הנה, מצאנו את הנוסחה, אבל מה החיסרון בהיצעה הזאת? החיסרון בהיצעה הזאת שבן אדם רוצה להרגיש טוב בלי תנאים. בן אדם רוצה להרגיש טוב, שתמיד אוהבים אותו, שהוא לא רוצה להרגיש שיש מצבים שאתה לא נמצא שם למענו. אבל אם אתה תמיד תהיה שם למענו, אז הוא לא יעריך את זה שאתה שם למענו. כמו האוויר, אתה לא מעריך את האוויר כי הוא תמיד שם. נגיד, את המקום והזמן. במה הקיום שלך תלוי במקום וזמן? אם לא המקום וזמן לא יתקיים, אבל אתה מעריך את זה שיש מקום וזמן? לא, כי תמיד יש מקום וזמן. אתה לא מעריך מה שתמיד קיים, למרות שאתה הכי צריך אותו. עכשיו, אז יש פה משהו יותר עמוק. אם אתה נגיד בתוך מערכת יחסים, ואתה רוצה לגרום לבן אדם השני לאהוב אותך, אתה צריך לגרום לו להרגיש שמחויב שאתה תאהב אותו. הרי מה בן אדם מגיע מצפה בזוגיות? בן אדם מצפה בזוגיות להרגיש שאוהבים אותו ושזה מחויב. כי אם אתה תשדר לבת זוג, לדוגמה, אני אוהב אותך אבל זה לא מחויב, אני יכול בכל יום להחליט לא לאהוב אותך, אז מצד אחד היא תאריך את זה שאתה אוהב אותה, מצד שני תגיד כן, אבל לא מרגישה את הביטחון שתמיד תאהב אותי. נכון? זאת אומרת ששם הבן אדם רוצה להרגיש שהאהבה שלך כלפיו היא מחויבת. אז איך אתה, אז מה הבעיה פה? שאם אתה גורם לבן אדם להרגיש שהאהבה שלך כלפיו מחויבת, אז הוא כבר לא מעריך את זה שאתה אוהב אותו. צריך לשחק עם הבלי תנאים. ופה אתה צריך לעשות את זה עוד יותר מתוחכם. עוד יותר מתוחכם. אתה צריך לשדר שאתה אוהב, לצורך העניין נגיד הבחורה, צריך לשדר לה שאתה אוהב אותה בלי תנאים תמיד, ושאין שום אפשרות בעולם שלא תאהב אותה, ואף על פי כן לשדר שאת זה עצמו אתה לא חייב להגיד. לא חייב שזה יהיה. לא חייב שזה יהיה. זאת אומרת, עוד פעם, כי מה אמרנו בהתחלה? אם אתה תשדר למישהו שאתה אוהב אותו בלי תנאים, הוא יחשוב שזה באמת ככה, אז הוא לא יעריך את זה יותר, כי זה בלי תנאים. זאת אומרת, אז מה אני צריך להעריך אותך? אותך כבר יש, כבר אתך עשיין, אתה כבר מחויב, למה צריך להתאמץ עבורך? אני אשדר שאתה לא מחויב. אבל אני אומר, בהנחה שמישהו רוצה שתשדר לו, שאתה אוהב אותו באהבה מחויבת. אז יש מקרים שאתה, אם אתה רוצה ליצור אהבה, תשדר לבן אדם שאתה אוהב אותו באהבה מחויבת, אבל את זה עצמו תשדר שזה עצמו לא מחויב. כאילו לשדר לו אהבה... למרות שיש אנשים שאין להם את זה, למשל. לדוגמה. נכון, לדוגמה. והוא נתן דוגמה לדוגמה, אבל יש לספר על זה שיש אנשים שאין מי שאוהב אותם. נכון, באמת, יש גם אופציה שאתה לא תאהב אותי. לדוגמה. נכון. הנה, הראש התחיל להבין.